היי לכולם וברוכים הבאים לפרק נוסף בפודקאסט בריא לדעת. אני דקלה אהרונוביץ', דוקטור לביולוגיה, ובשנים האחרונות אני מעמיקה בתחום התזונה והבריאות הטבעית. אני חוקרת ולומדת נושאים מגוונים ומנגישה לכם אותם כאן בפודקאסט בצורה שכל אחד יכול להבין וליישם. בפרק הקודם אירחתי את קרין אלישע, ואנחנו דיברנו על טיפולי מגע וארומותרפיה לתמיכה בתהליכי פוריות ופריון. בפרק הזה אני רוצה להעמיק בתחום התזונה והתוספים שממש יכולים לעזור לשיפור הפוריות. ואני חושבת שגם למי שמתכננת הריון בשנה הקרובה המידע הזה יהיה מאוד רלוונטי. בפרק הזה אני אפרט בהרחבה על תזונה שיכולה לשפר את הפוריות וגם על מה לא כדאי לאכול בתקופה בה רוצים לשפר את הפוריות ולהיכנס להיריון. בנוסף, אני אתן עוד כמה כלים וטיפים לשיפור הפוריות ולסיום גם תוספים שיכולים לשפר את איכות הזרע והביציות ולתמוך בתהליך. המידע בפרק מתבסס על מחקרים ומאמרי סקירה שפורסמו בנושא, אבל חשוב לי להדגיש שהפרק לא מחליף ייעוץ מקצועי, ולכל אחת שנמצאת בתהליך של טיפולי פוריות, או אפילו שמתכננת להיכנס להיריון בשנה הקרובה, ממש כדאי לעשות בדיקות דם מקיפות, לוודא שאין לה חסרים תזונתיים, ולהתייעץ עם איש מקצוע שיראה אותה בצורה הוליסטית, ויתאים לה את התזונה והתוספים באופן אישי. אוקיי, אז נתחיל בתזונה. לתזונה יש מרכיב מאוד משמעותי בתמיכה בפוריות של נשים ושל גברים. למשל על ידי שיפור איכות הביציות, הזרע והאיזון ההורמונלי. במספר מחקרים עדכניים מהשנים האחרונות ראו שתזונה ים תיכונית עוזרת להשגת הריון במיוחד בטיפולי פוריות כמו IVF. תזונה זו מאופיינת בצריכה גבוהה של מזונות צמחיים כמו פירות, ירקות, דגנים מלאים, קטניות ואגוזים, ויש בה גם את שמן הזית כמקור שומן עיקרי. בנוסף, תזונה ים תיכונית כוללת צריכה מתונה של דגים ועופות, וצריכה נמוכה של בשר אדום ומזון מעובד. מאמר סקירה שבדק 7 מחקרים בהם נבדקו מעל 2,000 נשים, מצא שתזונה ים תיכונית הייתה קשורה לשיפור בשיעור ההריונות והלידות החיות בחלק מהמחקרים, ובנוסף הייתה גם תגובה שחלתית טובה יותר ואיכות עוברים טובה יותר. החוקרים חושבים שהסיבה העיקרית היא שתזונה ים תיכונית זו תזונה שמפחיתה דלקות וישירה בנוגדי חמצון, ולכן היא משפרת את המצב הבריאותי ותומכת במערכת ההורמונלית. אני אשים לכם קישור לכל המחקרים שאני אדבר עליהם מתחת לפרק למי שרוצה להעמיק. אז באמת תזונה ים תיכונית יכולה לסייע, ובעיקר חשוב שתהיה תזונה שהיא מאוזנת ועשירה בחומרי הזנה, ומצד שני חשוב גם להפחית רכיבים מסוימים שיכולים לשבש את המערכת ההורמונלית ולפגוע בפוריות. ואנחנו נדבר ממש בפירוט מה כדאי לאכול וממה עדיף להימנע. אז נתחיל במה כדאי לאכול. דבר ראשון, חלבון איכותי. חלבון הוא רכיב תזונתי חשוב והוא מספק את חומצות האמינו הדרושות לבניית תאים חדשים, כולל תאי ביצית וזרע. לתמיכה בפוריות מומלץ חלבון מהצומח כמו עדשים, חומוס, טופו, או חלבון מהחי כמו ביצים, דגים קטנים, עוף אורגני, ובאמת חשוב לבחור במוצרים איכותיים מהחי, שהם יהיו אורגניים או מרעה חופשי או חי בריא וללא אנטיביוטיקה והורמונים. אפשר גם לצרוך תוספי חלבון במידת הצורך או קולגן, אבל עדיף לקבל את החלבון מהמזון. לנשים שמנסות להיכנס להיריון כדאי לצרוך לפחות בין 1 ל-1.2 גרם חלבון לכל קילוגרם משקל גוף ביום. ואם הן מתאמנות בעיקר אימוני כוח או אימונים עצימים, אז כדאי להגדיל את כמות החלבון גם עד 1.6 גרם חלבון לכל קילוגרם משקל גוף ליום. כמובן שגם כאן איש מקצוע ידע להתאים את כמות החלבון בצורה אישית וטובה ביותר. מרכיב נוסף הוא ירקות ופירות במגוון צבעים. צריכת ירקות ופירות בצבעים שונים היא דרך מצוינת להבטיח אספקה מגוונת של ויטמינים, מינרלים ונוגדי חמצון שתומכים גם בפוריות. כל צבע מכיל הרכב שונה של נוגדי חמצון, ויטמינים ומינרלים, ולכן הגיוון מאוד חשוב.
בנוסף חשוב לכלול בתזונה שומנים בריאים. הזכרתי את שמן הזית בתזונה ים תיכונית, אבל גם אבוקדו, אגוזים, שקדים, זירי צ'יה וזירי פשטן הם מקורות טובים לשומן. גם חמת גי, שהיא חמה מזוקקת, יכולה להיות מאוד טובה. למה שומנים חשובים? הם חשובים כי הם תומכים בתפקוד תקין של המערכת ההורמונלית ומספקים חומצות שומן מסוג אומגה 3, שעוזרות לבסט תהליכי דלקת בגוף. הרבה פעמים דלקתיות בגוף יכולה להפריע לתפקוד התקין של המערכת ההורמונלית. ולכן יש חשיבות להגדיל את הצריכה של אומגה 3 מצד אחד, ולצמצם את הצריכה של שמני זרעים ומוצרים שמכילים הרבה אומגה 6. אני מזכירה שאומגה 3 ואומגה 6 הן חומצות שומן חיוניות, כלומר, אנחנו חייבים לקבל אותה מהמזון. אבל בעוד שאומגה 3 היא נוגדת דלקת, אז אומגה 6 היא כן מעודדת תהליכי דלקת בגוף, ואומגה 6 יש גם בהמון מזונות, ולרוב לא יהיה חסר שלה, ולכן חשוב לצרוך מזונות שמכילים אומגה 3. אפשר כמובן גם לקחת תוסף של אומגה 3, ואז רצוי לבחור בשמן מדגים קטנים, ושיהיה כמה שיותר נקי מרעלים ומתכות כבדות. מזון נוסף שיכול לעזור הוא עלים ירוקים, ובעיקר עשבי טיבול כמו פטרוזיליה, כוסברה, שמיר, בזיליקום. הם מאוד עשירים בחומצה פולית, ויטמין K, ויטמין C, ברזל, מגנזיום ונוגדי חמצון. אפשר לשלב אותם בכל ארוחה. אפשר ממש להכין מהם ממרח ירוק ולשמור בצנצנת במקרר, ולהוסיף כמה כפיות לכל מנה שאוכלים. גם פירות יער כמו תותי, מוחמניות, פטל ודובדבן עשירים בנוגדי חמצון ותורמים לשיפור התפקוד של הגוף ומערכת הרבייה. עוד שני מזונות שמומלצים לשיפור הפוריות הם רימון וסלק. רימון גם הוא פרי שעשיר בנוגדי חמצון, הוא יכול לעזור להפחית דלקות ולשפר את זרימת הדם לשחלות ולרחם. בסלק יש חומצה פולית, ברזל, מגנזיום, ניטרטים ובטאין, שגם הם תורמים לזרימת דם טובה יותר לרחם. גם צריכה מספקת של יוד מאוד חשובה. יוד הוא מינרל חיוני לפעילות של בלוטת התריס, ויש אותו בעיקר באצות ובדגים. יש גם תוספי יוד, אבל עדיף לנסות לקבל אותו מהמזון. אצת קלפ עשירה ביוד, ומספיק לאכול ממנה ממש מעט כדי לקבל את כל כמות היוד היומית המומלצת. בנוסף, חשוב לשתות הרבה במהלך היום, בעיקר מים או חליטות צמחים, ורצוי כמובן ללא קפאין. במקביל למזונות המומלצים, יש מזונות שכדאי להימנע מהם או להפחית. בעיקר מזון אולטרה מעובד, כמו חטיפים, ממתקים שבאים באריזות עם רשימת מרכיבים מאוד ארוכה, ובכלל סוכר לבן בכמות גבוהה מעודד דלקתיות בגוף וכדאי להפחית. גם קפאין בכמות גדולה יכול לשבש את מאזן ההורמונים הטבעי, בעיקר את ההורמונים שקשורים לסטרס כמו קורטיזול, ולכן רצוי לשתות עד 2 כוסות ביום. אלכוהול לא מומלץ בכלל, ובטח לא כשמנסים להיכנס להיריון. גם מזון שיש בו מתכות כבדות, כמו כספית, כדאי להגביל, למשל בדגים גדולים כמו טונה וסלמון, ולכן עדיף לאכול דגים קטנים, ולשלב כשאוכלים דג 1 עד 2 אגוזי ברזיל כדי לנטרל את הכספית. הסלניום שנמצא באגוזי הברזיל מנטרל את הכספית שמגיעה מהדגים. סלניום, דרך אגב, הוא גם מינרל חיוני לבלוטת התריס. ובנוסף, גם כדאי להגביל מוצרים של חלב פרה. הסיבה היא שהם מכילים המון אנטיביוטיקה והורמונים, כי הפרות נחלבות גם בהיריון ובהנקה, וזה בהחלט יכול לשבש את ההורמונים הטבעיים, במיוחד כאשר רוצים שהם יהיו הכי מאוזנים שאפשר. אז עד כאן לגבי התזונה, ומה עוד יכול לשפר את הפוריות. אז גם לשמור על רמת סוכר מאוזנת בדם יכול מאוד לעזור. מצב שלא יהיו פיקים רבים של גלוקוז לאורך היום. ואיך אפשר לעשות את זה? הדרך הכי טובה היא לאכול ארוחות מסודרות, 2-3 ארוחות מסודרות ללא נשנושי ביניים. בנוסף, כדאי להפחית חשיפה לחומרים משבשים אנדוקריניים, כלומר משבשים הורמונליים. החומרים האלה יכולים להפריע לאיזון ההורמונלי ולהוביל לבעיות בריאותיות רבות, כולל בעיות פוריות, שחלות פוליציסטיות, אנדומטריוזיס, תסמינים קדם-ביסטיים ועוד תסמינים רבים.
דוגמאות למשבשים אנדוקריניים הם למשל ביספנול A שנמצא בפלסטיק, וכל מיני חומרים שנמצאים בקרמים לעור, פרבנים, פטלטים. אז איך באמת אפשר להימנע מהם? קודם כל, להעדיף מזון אורגני, כי הוא לא מכיל חומרי הדברה. דבר שני, להימנע מקניית מזון בקופסאות שימורים או באריזות פלסטיק, להשתמש במים מסוננים ולהימנע ממים שנמצאים בבקבוקי פלסטיק, בעיקר מים מינרליים שרוכשים אותם בבקבוקי פלסטיק שיכול להיות שעמדו גם בשמש כמה שעות. בנוסף, להפחית שימוש במוצרי ניקוי וטיפוח שמכילים כימיקלים כמו פרבנים, פטלטים, ולהעדיף מוצרים טבעיים. בנוסף לכל אלה, גם שינה איכותית מאוד מאוד חשובה. שינה של 7-8 שעות בלילה עוזרת ממש לאיזון, לחידוש, לתיקון הגוף, ולכן כדאי ללכת לישון מוקדם, ולנסות להפחית מסכים לפני השינה. למי שמתקשה לישון טוב, אז לעתים תוסף של מגנזיום ממש יכול לעזור. אני אשים מתחת לפרק קישור לתוסף מגנזיום גליצינט, שהוא מומלץ לשיפור השינה. ואם כבר דיברנו על מגנזיום, אז יש עוד תוספי מזון שנמצאו במספר מחקרים שהם עשויים לשפר את הפוריות ואת הסיכוי להשיג הריון. בעיקר מדובר במינרלים כמו אבץ, ברזלים חסר ומגנזיום, וגם כמובן חומצה פולית ושאר ויטמיני B. חומצה פולית בצורה של מטיל פולט נמצאה חיונית גם לנשים וגם לגברים להפחתת הסיכון למומים בעובר ולשיפור איכות הזרע. ממש ראו במחקרים שיש עלייה של 20-30% בסיכוי להיריון למי שנטל חומצה פולית, והמינון שנבדק היה בין 400 ל-800 מיקרוגרם. לפי ההנחיות של משרד הבריאות מומלץ ליטול חומצה פולית באופן קבוע 3 חודשים לפני הכניסה להיריון ובמהלך 3 החודשים הראשונים במינון של 400 מיקרוגרם ליום. התוסף השני שמומלץ הוא אבץ במינון של 15-30 מיליגרם, ורצוי לקחת את האבץ ביחד עם נחושת. גם סלניום הוא מינרל שחשוב ליצירת הורמוני בלוטת התריס ולאיכות הביציות והזרע, אבל התוספים שהכי נחקרים הם נוגדי החמצון. בשנים האחרונות מצטברים יותר ויותר נתונים שמצביעים על כך שעקה חמצונית משחקת תפקיד משמעותי בבעיות פוריות אצל האישה. אחת הדרכים להתמודד עם רדיקלים חופשיים שנוצרים בעקה חמצונית היא באמצעות נוגדי חמצון. נוגדי חמצון ידועים הם למשל ויטמין C, ויטמין E, וגם אומגה 3 משפרת את זרימת הדם לרחם ומפחיתה דלקתיות. תוסף נוסף שהוזכר במספר מחקרים הוא קואנזים Q10. קואנזים Q10 משתתף בתהליך יצירת האנרגיה במיטוכונדריה של התאים, בנוסף, הוא גם נוגד חמצון חזק שמגן על התאים מפני אותם רדיקלים חופשיים. סקירה ומטה-אנליזה שפורסמה וכללה 5 מחקרים אקראיים מבוקרים, ובהם כמעט 450 נשים שעברו טיפולי הפריה חוץ-גופית, הראתה שנשים שנטלו תוסף של קואנזים Q10 לפני טיפולי פוריות, הכפילו כמעט פי 2 את הסיכוי להיכנס להיריון קליני, לעומת נשים שלא נטלו תוסף. האפקט הזה נצפה גם בנשים עם תגובה שחלתית ירודה וגם בנשים עם שחלות פוליציסטיות. עם זאת, חשוב לדייק שהמחקר לא הראה עלייה מובהקת בשיעור הלידות החיות או איזושהי ירידה בשיעור ההפלות. כלומר, קואנזים Q10 כנראה עוזר בעיקר בשלב הכניסה להיריון, ופחות ברור עדיין אם הוא משפיע על התוצאה הסופית. אני אשים לכם קישור למחקר הזה גם מתחת לפרק. בסקירה נוספת שפורסמה בשנת 2024 בדקו כ-20 מחקרים בנושא ההשפעה של נוגדי חמצון על נשים עם רזרבה שחלתית נמוכה. בסך הכל היו יותר מ-2,600 נשים בסקירה הזו, והמסקנה העיקרית של החוקרים הייתה שנוגדי חמצון יכולים לשפר תוצאות של טיפולי פוריות בנשים עם רזרבה שחלתית נמוכה. נוגדי החמצון גם העלו את מספר הביציות שנשאבו, הם שיפרו את איכות העוברים, הפחיתו את כמות ההורמונים הנדרשת לגירוי השחלות, והובילו לעלייה בשיעור ההיריון הקליני. ומבין כל נוגדי החמצון שנבדקו, קואנזים Q10 היה היעיל ביותר. בדקו במחקרים האלה גם מלטונין, מיואינוזיטול וויטמינים שונים כמו ויטמיני B, ויטמין D, ויטמין E,
ולגבי Q10, דווקא מינון נמוך יחסית של כ-30 מיליגרם ביום במשך 3 חודשים לפני תחילת הטיפול, נמצא יעיל ביותר, במיוחד בנשים עם רזרבה שחלתית ירודה, ובמיוחד מתחת גיל 35. ההמלצה של החוקרים הייתה שנוגדי חמצון, ובעיקר קואנזים Q10, יכולים להיות טיפול משלים בטוח ויעיל כל עוד המינון מותאם לגיל ולמצב השחלות. מה לגבי פוריות הגבר? אז גם אצל הגבר עודף רדיקלים חופשיים גורמים להקה חמצונית, וזה עלול לפגוע בתנועתיות הזרע, ריכוז הזרע, מבנה ה-DNA של הזרע, יכולת ההפריה וההתפתחות העוברית המוקדמת. וגם כאן, נוגדי חמצון כמו קואנזים Q10 יכולים להגן על קרום התא ועל ה-DNA של הזרע. מינונים שנחקרו בהקשר של הגבר הם קצת גבוהים יותר, הם בין 100 ל-300 מיליגרם ביום לתקופה של לפחות 3 חודשים, שזה משך מחזור יצור הזרע. אז עד כאן לגבי נוגדי החמצון ובעיקר קואנזים Q10 שיכולים לסייע בהפחתת ההקה החמצונית, ובעצם הגענו לסוף הפרק. אז לסיכום הפרק דיברנו על החשיבות הגדולה של תזונה ואורח חיים כבסיס לפוריות אצל נשים וגם אצל גברים. ראינו שתזונה ים תיכונית עשירה בחלבון איכותי, ירקות, שומנים טובים ונוגדי חמצון יכולה לתמוך באיזון ההורמונלי, באיכות הביציות והזרע ובסיכוי להשיג הריון. דיברנו גם על מזונות שכדאי להפחית, על שמירה על רמות סוכר מאוזנות, הפחתת חשיפה לגורמים משבשי הורמונים, ועל החשיבות של שינה וניהול סטרס. ולבסוף הזכרתי תוספי תזונה שנחקרו בהקשר של הפוריות בדגש על נוגדי חמצון ובעיקר קואנזים Q10 שנמצא כבעל פוטנציאל משמעותי כתמיכה משלימה בתהליכי פוריות. ולפני סיום, וכמו בכל פרק, טיפ פרקטי בנושא פוריות והיריון. הזכרתי את זה בתחילת הפרק ואני חוזרת על זה שוב, מאוד חשוב להגיע להיריון ללא חסרים תזונתיים משמעותיים. והדרך הטובה ביותר לעשות את זה היא לבצע בדיקות דם מקיפות לפני שמתכננים הריון. עדיף אפילו שנה לפני, כדי שיהיה זמן להשלים חסרים תזונתיים, לאזן מצבים כמו תת פעילות של בלוטת התריס או סוכר בצום גבוה. איזה בדיקות חשוב לעשות? ספירת דם, בדיקות מקיפות לבלוטת התריס, ויטמין D, ויטמין B12, סוכר בצום וגם המוגלובין מסוכרר A1C כדי לוודא שמצב הסוכר בדם תקין. כמובן שיש עוד המון בדיקות ולכן כדאי להתייעץ עם רופא המשפחה או רופא הנשים להתאמה אישית. אז עד כאן הפרק שלנו להיום. תודה שהאזנתם, אני מקווה שהתוכן היה לכם מועיל ומעניין, ואם אהבתם אני אשמח שתשתפו אותו עם מי שזה יכול לעניין גם אותו. בבקשה תדרגו את הפודקאסט באפליקציות השונות, שאני אדע שאתם אוהבים. תעקבו אחרי הפודקאסט בספוטיפיי וביוטיוב כדי שתדעו שעולה פרק חדש וגם כדי לפרגן. אתם יכולים ליצור איתי קשר דרך האינסטגרם או במייל, בכל מקרה אני אשים את כל הכישורים ליצירת קשר איתי מתחת לפרק, ואנחנו כמובן נתראה בפרק הבא.